שלום לכולם, אני איתי. הצטרפו אליי ולאיתי ודניאל לאימון כדורעף במסגרת חבילת הבית של התאחדות הספורט לבתי הספר והפיקוח על החינוך הגופני. האימון מיועד לתלמידים ותלמידות מכיתות ה' ו' ולכל המשתתפים בתוכנית זוזו מפעילים את הגוף. אוקיי, אז נתחיל בחימום. בואו נתחיל לחמם קצת את חגורת הכתפיים. אנחנו מתחילים סיבובי ידיים לפנים, ידיים ישרות, קדימה. תנועה מלאה, תנועה גדולה, לצייר עיגול גדול כמה שאפשר. יפה, עוד 5 סיבובים כאלה כל אחד. תנועה גדולה יותר, דניאל. מצוין. ולאחור, ידיים לאחור, בדיוק. ידיים ישרות לאורך כל הדרך, כל התנועה יד ישרה. יפה, בוא נעצור, ידיים על הכתפיים, ומתחיל סיבובי ידיים. אוקיי, סיבובי כתפיים, שהידיים על הכתפיים, מצוין. לצייר עיגולים גדולים עם המרפק, כמה שיותר. מעולה. לסובב פנימה, סיבובים פנימה של הכתפיים, קדימה. עיגולים גדולים עם המרפקים, לצייר עיגולים גדולים פנימה, פנימה. תנועה קדימה. אוקיי, יפה מאוד. לקחת צד יד, למתוח. בדיוק, וצד שני, ואני לוקח יד אחת ומסובב, אוקיי? קדימה, יד אחת, בדיוק. סיבוב גדול של יד אחת, יד ישרה, דניאל. תנועה מהירה יותר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר. יפה מאוד. צד שני, בדיוק, מעולה. ולנסות לשלב, תנועה אחת של יד קדימה, תנועה אחת של יד אחורה. בואו נראה מי מצליח. אוקיי, לא רע, לא רע, לא רע. יפה, זה לא חייב להיות ברצף. יד אחת קדימה, יד אחת אחורה. יד קדימה, יד אחורה, מעולה. יחסית בסדר. הלאה, קחו כדורים. מעולה, אני מתחיל קצת עם תנועה של הכדור מעל הראש, בצורה הזאת. הלאה, לגעת עם הכדור בעורף. מעולה, טוב. טוב, יפה מאוד, יפה. כל מעבר הכדור נוגע בעורף. חזק. הלאה, טיפה יותר מהר בקצב. עוד 7 כאלה מהירים, לספור. מעולה. יופי, עצרנו. אני זורק כדור למעלה ותופס, הלאה קצת 10 זריקות גבוה ותפיסה שתי ידיים. מצוין, יותר גבוה, מעולה. יפה, בואו ננסה זריקה עם יד אחת ותפיסה עם יד אחת, הלאה גבוה. מצוין, להישאר במקום יחסית, לנסות כמה שפחות לזוז מהמקום. אנחנו כרגע רק מתחממים על אותה בלטה. מעולה, לעבור ליד השנייה, זריקה, תפיסה, יפה. לתת לכדור לנחות לי ביד, דניאל. מצוין, יותר גבוה הזריקה. מעולה, מעולה. בוא נעצור, לוקחים כדור בשתי ידיים, וכמו שעשינו קודם, נגיעה בעורף, ואני מתיח אותו קצת לרצפה. מצוין. נגיעת כדור בעורף, מעולה. גוף ישר, מבט קדימה. מצוין. עוד 7 כאלה. יפה, לעצור. ועכשיו אני עושה את אותו דבר, מתיח את הכדור, נותן לו לעלות למעלה ותופס. הלאה. מצוין. לנסות כמה שיותר להישאר במקום, כמה שפחות לזוז. מצוין. קצת זריקה יותר חזקה שהכדור יעלה יותר למעלה. לנסות להרים את הכדור מטר מעל הראש. פגע ברצפה, עלה מטר מעל הראש. יפה מאוד איתה, יפה מאוד. ולנסות להישאר במקום. מצוין. עוד 3 כאלה כל אחד, בזהירות על הפנים. הכדור לא נחת לי לתוך הפנים, מצוין. יפה, אוקיי. אנחנו מסתובבים קצת לקיר ועובדים זריקה לקיר ותפיסה מעל הראש, מצוין. כל אחד 15 זריקות, טיפה יותר חזק. יפה, לחמם עוד את הכתף. מצוין, מצוין. טוב, הלאה לספור. מי שסיים עוצר, מחזיק כדור שאני אראה שסיימתם. אמרנו, יפה מאוד. מצוין, אוקיי. זורק את הכדור למעלה, מבצע סל, כדור נכנס לתוך הסל, קדימה. גבוה כמה שאני יכול, יפה מאוד. גבוה כמה שאני יכול, כדור נכנס לתוך הסל, מעולה. הלאה, מצוין, יותר גבוה. יותר גבוה. מטר 2 מעל הראש, כדור עולה למעלה, מעולה. ולעצור, יפה, אני מנסה לזרוק ולתפוס מאחורי הגב. הלאה, קדימה. יפה. הלאה, תרגיל קצת יותר קשה, דורש קצת יותר, בדיוק, לא רע. לזרוק נמוך יותר, מצוין, לשלוח ידיים, יפה מאוד. יפה מאוד, יפה, יפה. עוד 3-4 ניסיונות כאלה.
מצוין, לעצור. יפה, אני זורק את הכדור כמה שיותר גבוה ותופס אותו בצורה הזאת, נותן לו לנחות בכפות הידיים שלי מעל המצח. הלאה, קדימה. יפה מאוד. דניאל, לנסות לזרוק מפה בצורה הזאת, כמה שיותר גבוה ותפיסה פה, בדיוק, מעל המצח. מצוין. ולעצור. אותו דבר, אני זורק, ובמקום שהכדור ינחת לי בידיים, נותן לו דחיפה עם האצבעות טיפה למעלה, ואז תופס. הלאה, קדימה, מצוין, לנסות להישאר במקום. כמה דגשים לגבי התרגיל, עבודה עם האצבעות, אני מייצר איזשהו טרפז כזה עם האצבעות והגודלים, ומעל המצח כלפי מעלה. יפה. לנסות לשמוע את הרעש של האצבעות, לנסות לעשות שבע כאלה רצוף, זריקה, תנועה של הכדור למעלה בעילית. יפה מאוד. מרפקים. יפה, לשים לב שהמרפקים גמישים, עוד שלוש כל אחד, יפה. מצוין. אוקיי, יפה, לעצור. אני מכין לעצמי את הכדור שוב בצורה כזאת, אחד, שתיים, ותופס. שימו לב שהכדור יעלה למעלה, יהיה לכם זמן להתכונן אליו עד שהוא יורד. אז להרים טיפה את הכדור, אחד, שתיים, ותופס אותו. מרפקים אמרנו גמישים, עבודה עם האצבעות, תקשיבו לרעש. הלאה, קדימה. אחד, שתיים, מצוין, ותפיסה. אחד, שתיים, ותפיסה, להרים אותו יותר לגובה. יותר לגובה. לא בזריקה, בעבודה עם האצבעות. עבודה עם האצבעות, הכדור עולה למעלה. אחד, שתיים, יפה מאוד. יפה, יותר גבוה, כמה שפחות שהכדור יסתובב. מצוין. הלאה. אוקיי, עוד פעמיים כל אחד. מצוין. ולעצור. יפה, אני עובר שוב לקיר, ואני מכין לעצמי את הכדור, ואחד לקיר, ותופס חזרה. שימו לב, עבודה שוב עם האצבעות, מעל המצח, שולח את הכדור במקום למעלה, הפעם קדימה לכיוון הקיר. לא נורא. להתקרב קצת יותר לקיר. יפה. אפשר למצוא קיר בכל מקום, בכל גינה, ולתת להם לעבוד, הקיר מחזיר את הכדור בצורה הטובה ביותר. וכדי לתרגל את המכה, אנחנו עובדים מול קיר, הוא לא חייב להיות גבוה, וזה גם לא חייב להיות כדורף. דרך אגב, יכולים להשתמש עם כדור ספור או עם כל כדור אחר. יפה, להיכנס מתחת לכדור עם המצח. אוקיי, מעל המצח ולתת, בדיוק, הרבה יותר טוב. טיפה לכופף אפילו ברכיים במסירה. תנסי לזרוק את הכדור יותר למעלה, שאת מכינה לעצמך, בדיוק. אוקיי, עצרנו, יפה, כדור אליי, מצוין, סיימנו את החימום, נעבור לחלק העיקרי, אנחנו נתמקד היום בעבודה עילית ותחתית יחד, הלאה, קדימה, אנחנו זורקים כדור למעלה ותופסים, ואם אפשר לשלב אז גם זריקה ומסירה עילית למעלה, מצוין, לנסות להישאר בנקודה שאתם עומדים בה כמה שאפשר, פחות או יותר, מי שרוצה טיפה לאתגר את עצמו יכול להכניס את עצמו לתוך איזשהו מעגל או איזשהו חישוק, ולנסות לא לצאת מהחישוק, מצוין. אני מנסה לשלב, שימו לב, אחד לעצמי, אחד למעלה. הלאה, רק בעילית, מעולה, יפה, אחד לעצמי, אחד גבוה. אחד לעצמי, אחד גבוה, יפה מאוד, יפה. מעל המצח, אצבעות עובדות נכון, טרפזים, יפה מאוד. אוקיי, עברנו קצת לתחתית, עוד פעם, מכין אחד לעצמי ואחד למעלה. זריקה ואחד למעלה, מצוין. זריקה ואחד למעלה, דניאל טיפה יותר להרים את הכדור למעלה במכה. יפה מאוד. שיפגע פה, אבל יעלה טיפה יותר למעלה. מצוין, יפה מאוד, הלאה. ומי שטיפה מאתגר את עצמו, אז שימו לב, כמו קודם שעשינו אחד לעצמי, אחד למעלה, גם פה זריקה, אחד לעצמי, אחד למעלה, שימו לב לברכיים שלי, ידיים ישרות, מרפקים נעולים, כתפיים, צמצום רווח, הלאה, קדימה. אחד לעצמי, אחד גבוה, מעולה, ולתפוס. יפה מאוד, הלאה. מעולה, טובים, טובים, יאללה, כל הכבוד. אחד לעצמי, אחד גבוה. מעולה, יפה. ואנחנו מאתגרים את עצמנו עוד פעם, אז בואו נשלב, אוקיי? אחד למעלה, עילית, אחד למעלה תחתית. הלאה, קדימה. אחד, אחד ותפסתי. מצוין. אחד עילית, אחד תחתית ותפסתי.
אם לא בא לי נכון, לשחק עם המיקום שלי, צעד קדימה, צעד אחורה, הידיים חייבות להישאר ישרות. מעולה. הלאה. יפה מאוד. קדימה. מצוין. לעצור רגע. יפה. אנחנו עוברים לעבודה מול הקיר, כשאנחנו מתחילים די אותו דבר, זרקתי לקיר, אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר. קדימה. רק בעילית, אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר. אוקיי? כדור פוגע, אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר. אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר. הלאה. אתה לא שמח. אחד לעצמך, אחד לקיר. בדיוק, יפה. הלאה. אחד לעצמי, אחד לקיר, מצוין. אחד לעצמי, אחד לקיר, מעולה. עצרנו, בואו נעבור ללמטה. אוקיי, תחתית. זרקתי לקיר, אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר ואני תופס. הלאה. אחד לעצמי, אחד חזרה לקיר. קצת תרגיל יותר מאתגר, לא נורא. הלאה. מצוין, יפה. אחד לעצמי, אחד לקיר. אוקיי, הלאה, לאט לאט. בוא תצטרף. אחד לעצמי, אחד לקיר. אתה יכול להתחיל מעצמך. אחד לעצמך, אחד לקיר. מעולה, בדיוק. יפה מאוד. עוד טיפה להמשיך. מצוין. אוקיי, עצרנו רגע. אני מכין לעצמי, עילית תחתית לכיוון הקיר. העילית אליי, התחתית לקיר, קדימה. עילית אליי, תחתית לקיר, מצוין, ותפסתי. יפה מאוד. אחד, שתיים, מצוין. אחד, שתיים, הלאה, קדימה, להמשיך. מצוין, יפה איתי. אוקיי, אוקיי, לכוון לכיוון הקיר, קצת יותר קשה. הלאה, מצוין. אם אני רוצה לעצור רגע, אני יכול לזרוק זריקה רגילה, להפוך את התרגיל. לזרוק זריקה רגילה לקיר, לקבל לעצמי ולתפוס. הלאה, בואו ננסה. זריקה רגילה לקיר, קבלה ותפיסה. מצוין. הלאה. אז אני יכול לשחק עם זה קודם לעצמי, אחר כך לקיר. קודם לקיר, אחר כך לעצמי. שתי הווריאציות. מצוין. עוד פעמיים שלוש של התרגיל. יפה, יפה. שימו לב לברכיים, להקפיד על הכיפוף, להקפיד להיכנס מלמטה. מצוין, ונעצור, דניאל להניח כדור בצד. אנחנו עוברים לעבודה בזוג, אוקיי? שאפשר לקחת כל בן זוג ואפשר גם להמשיך אותה מול הקיר. אתה מכין לעצמך, זריקה לעצמך ועילית לבן הזוג. מאוד פשוט, תרגילים דומים שעשינו הבסיס קודם, בלי לעצמך, ישר אליו. אחד, יפה מאוד. לא, הכנה אלייך ואליו. זריקה ואליו, מצוין. הלאה, יפה, אותו דבר בתחתית, בואו נתחיל מתחתית, זורק ותחתית לבן הזוג. מצוין, לכופף את הברכיים, להיכנס מתחת לכדור, בדיוק. ומכה עם העמות, לצמצם רווח כתפיים, מרפקים נעולים, מעולה. הלאה, מצוין. ועכשיו אתה מכין לעצמך ועילית לבן הזוג. תחתית, עילית לבן הזוג, מעולה. תחתית. יותר גבוה. תחתית גבוהה כדי להרים את הכדור בעילית. יפה, מצוין, הלאה. מעולה, הלאה. אוקיי, ובואו נהפוך. נתחיל מעילית גבוה ואז תחתית לבן הזוג. אופה, לא, יפה מאוד, הלאה. עילית גבוה ותחתית לבן הזוג, מצוין. אם אני יכול, או אם אפשר עם בן הזוג, אפילו בלי תפיסה. עילית תחתית, משחק חופשי. אוקיי, בואו נתחיל משחק חופשי של כדור באוויר. עילית תחתית, איך שבא, איך שנוח. יאללה, קדימה. עילית תחתית חופשי, להחזיר. אחד לשני, נגיעה בכדור. הלאה, נגיעה בכדור, מסירות, קדימה. אופ, אופ, גם עילית, גם תחתית, לשלב. יפה מאוד, יפה. אוקיי, תפוס, הלאה, קדימה, לנסות לעשות רצף מסירות. מעולה. כל הזמן לזוז קצת במקום, לא להישאר זה. מצוין, מצוין, להיכנס לכדור, יפה, טוב, יפה, אוקיי. זה בעצם היה החלק העיקרי, אנחנו סיימנו.